אלכוהול או כלום? אלכוהול. כלום. מזל טוב. מזל טוב. אתה מעדיף דובי או נמר? אני מעדיף נמר. גולסה נשמה, אבל אתה אוהב דובי. אני יודע. לא, היא רוצה יריקה. זבל. אולי הנכנסיים של רות נופלת. כן, אבל אומרים נפלות. נפלט. על ארנונה. נפלט, אבא! איפה יש ג'חנון זול? בסגולה יש ג'חנון ב-180. מלך. פגע שלי. תהרגו אותי! וואי, זה מהמם החולצה. אתה רוצה אוכל? אולי זה סטייק השמנמן? שוויט. אין לי 80. שירותים. אין בעיה. תמסרי לה. זה הכיף שלה. שמעון! חולק אותו מקור. הוא רגוע! אני רגוע. גיבול! יוני, בוא לפה, מה אתה דפוק, אה? ביצים! ינטי פרזי, ינטי פרזי, ינטי פרזי, ינטי פרזי, ינטי... די! נבלה! אהוד! נבלה! גמוד! אתה יכול לכתוב לזה את המשמע. באמת? איך בא לי? בא לי. מוריניו 4-0, התאמנתם בכלל? התאמנו, אבל הפסדנו במשחק כדורגל, אז זה... וואה? מוריניו שואל אם בא לך להתחתן איתו. בא לי, אבל הוא קצת מכוער. הוא טיפש. טוב, מה נעשה? Hello.